והם בעצם הביקורת היום של מומחים לבריאות הציבור, בעלי השם הכי גדול בעולם, זה שבהקשר של הנושא של סידן ובריאות העצם, מכרו לנו לוקש. העצם צריכה הרבה יותר מסידן, באמת תוספים של סידן, או אפילו תוספים של סידן וויטמין D, לא יעשו את ההבדל, הם לא הצליחו למנוע לבד שברים. ובהקשר הזה להציג את מוצרי החלב בתור המזון הזה, שבעצם יגרום לעצם להיות חסינה מפני שברים, זה ממש הטעיה, הטעיה לכל דבר. דבר ראשון, אפשר להסתכל על זה מנקודת ראות כללית, הוליסטית. אף יונק לא יונק אחרי שהוא נגמל. אין בעל חיים בטבע שיונק אחרי שהוא נגמל מחלב אמו. בטח לא יונק בוגר. כך שאיך שלא נסתכל על זה, זה לא משהו שבן אדם צריך לצרוך. דבר שני, עצם העובדה שצריך לפסטר את מוצרי החלב, את החלב, כי אחרת אפשר לקבל ברוצלוזיס, סימן שזה לא מזון טבעי. במוצרי חלב יש הרבה בעיות. אז בעיה עיקרית היא אותה בעיה שיש בבשר, שומן רווי וקולסטרול. חלב הוא הספק המרכזי של הפרוגסטרון במזון, ובין 60-80% מהאסטרדיול, מהאסטרוגן במזון. זאת אומרת, אנחנו מדברים על כמויות עצומות. באוכלוסיות איפה שיש רמות גבוהות של קולסטרול בדם, באותן האוכלוסיות יש הרבה תחלואה ותמותה ממחלות לב. יותר מזה, בשנת 2002, האיחוד האירופי הוציא דוח בהקשר של הורמונים בחלב. הוא אומר שעלינו להיות הכי מודאגים מהחשיפה של ילדים לפני גיל בגרות מינית להורמונים האלו, והוא קבע שאין דבר כזה סף בטוח להורמונים במזון. הוא אמר שאסטרדיול הוא מסרטן ודאי, ופרוגסטרון הוא קרוב לוודאי מסרטן, ולא ניתן לקבוע להם סף בטוח, ויש להם השפעות נוירוטוקסיות ואימיוניות. במוצרי חלב יש הורמוני גדילה בכמות אדירה, כי העגל נולד 20 קילו, והוא הופך להיות 40 קילו בתוך 6 שבועות. קודם כל אנחנו יודעים שאכילת חלבונים מהחי ועלייה של, וגם חשיפה לאינסולין גרו פקטור 1, הפקטור הגדילה הזה, הוא גם מעודד השמנה והוא גם מעודד התפתחות סרטן. אז בעצם יש באמת קשר בין צריכה גבוהה של מוצרי חלב לבין סרטן ההרמונית, וקשר אפשרי לסרטן השחלות. רופא אמריקאי בשם קולדוויל אסלסטין הבין את היתרונות הבריאותיים העצומים של התזונה הטבעונית וטיפל בחולי לב קשים ביותר ששלחו אליו קרדיולוגים במרכז הרפואי שאליו הוא השתייך. הוא קיבל קבוצה מאוד מאוד קשה של אנשים שכבר בקושי תפקדו אחרי שכל הפרוצדורות הקונבנציונליות כמו ניתוחי מעקפים וצנתורים וכל השאר כשלו. החולים האלה היו במצב מאוד מאוד קשה, עם כמעט ללא תפקוד בכלל. כאשר כל הגברים בקבוצה סבלו מאימפוטנציה, הוא העביר אותם לתזונה טבעונית מוקפדת דלת שומן, ועקב אחריהם 12 שנים. כאשר מדובר במחלה מתקדמת, כך שהקבוצה הזאת הייתה אמורה ללכת ולהידרדר במהירות, ומה שקרה לקבוצה לאור שינוי התזונה, האנשים חזרו לתפקוד. בצנתור שנעשה ל-70% מהם, הייתה פתיחה בכלי הדם החסומים ללב. הם הורידו תרופות, הקולסטרול שלהם ירד, מצבם הגופני השתפר, הם יכלו ללכת שוב, לתפקד שוב, חזרו לתפקוד מיני. וב-12 השנים אף אחד מהם לא עבר אירוע לבבי וחזרו לתפקוד. אם ילדים צורכים בעיקר מוצרי חלב, הם לא יקבלו מספיק מקורות לברזל וזה יכול להוביל לאנמיה, שזה מצב מאוד שכיח בארץ. כשעושים גבינה, אז ההורמונים נשארים עם החלק השומני. שהגבינה זה כמובן פחות או יותר שומן ומלח. צריך לזכור שמוצרי חלב הם הספק המרכזי של שומן רווי בתזונת האדם. ואנחנו יודעים ששומן רווי, גם הקרן העולמית לחקר הסרטן מדברת על זה, ששומן רווי קשור למספר סוגי סרטן, קשור לסוגים, יש כמובן שומן רווי, יש קונצנזוס שהוא קשור לתחלואה. אז אנחנו, זה מה שאנחנו רוצים לתת לילדים שלנו? גם בנושא סוכרת נבדק הנושא של תזונה טבעונית דלת שומן. במחקר שהתפרסם בדיאבטיס קר, מחקר התערבותי מעולה,
נבדקה קבוצה של חולי סוכרת. 50 מהם קיבלו את התזונה הטובה ביותר לחולי סוכרת הידועה היום, לפי ההנחיות של האגודה האמריקאית לסוכרת. ומולם 50% באופן אקראי קיבלו תזונה טבעונית דלת שומן. אלה שקיבלו את התזונה לפי הנחיות אגודת הסוכרת, אכן חל שיפור ניכר במצבם. אך השיפור בקבוצה שניזונה מתזונה טבעונית דלת שומן היה גדול הרבה יותר. לדוגמה, ההמוגלובין A1C, שהוא מדד לאיזון סוכרת לשלושה חודשים, השתפר בקבוצה הטבעונית פי 3.2 מהקבוצה האחרת. מוצרי חלב הם אלרגנים. ב-1976 בית חולים בלינסון פרסם מנשר, 10 האלרגנים הכי נפוצים, חלב פרה מספר 1 כמובן. חוקרי הרווארד ממליצים לקבל את הסידן שלנו דווקא ממקורות מהצומח, כמו קטניות, ירקות ירוקים, גרעינים כמו טחינה מלאה, אגוזים למיניהם. ושוב, גם כאן התפיסה היא שלא רק סידן חשוב לעצם, אלא היא צריכה הרבה רכיבים תזונתיים שעובדים בסינרגיה ביחד, ובהיבט הזה הצומח כמזון שלם נותן מענה הרבה יותר טוב לעצם מאשר מוצרי חלב. בובין לאוקמיה וירוס זה איזשהו וירוס שנמצא בבקר וגורם לסרטן מסוג לאוקמיה, סרטן דם. אנחנו לא רואים את זה בבקר כי סרטן לוקח לו הרבה זמן להתפתח והפרה נשלחת לשחיטה הרבה לפני שזה מתפתח, למרות שגם רואים את זה ברפתות. אבל הנוכחות שלו היא גבוהה והיא עוברת בחלב. האקדמיה לתזונה ודיאטטיקה עברה על הנושא ביסודיות, סקרה את המחקרים בנושא, והמסקנה שלה הייתה שתזונה טבעונית שבנויה בצורה הנכונה מספקת את כל הצרכים התזונתיים בכל שלבי החיים. בנשים בהיריון, בנשים מניקות, בתינוקות, בילדים, במתבגרים, בספורטאים ובגיל המבוגר. לא זו בלבד שהיא מספקת את הצרכים התזונתיים, היא מורידה שכיחות מחלות שכיחות בעולם המערבי. בצריכה של תזונה טבעונית יש ירידה במחלות לב איסכמיות, ירידה בסוכרת, ירידה ביתר לחץ דם, ירידה בהשמנה, ירידה בקולסטרול בדם וירידה בסוגים מסוימים של סרטן. בעצם נתרן הוא גורם שאנחנו רוצים להפחית את הצריכה שלו, כי הוא בעצם מעודד עיבוד של סידן בשתן. עכשיו, כמות הנתרן במזונות מהצומח שמכילים סידן היא באופן טבעי מאוד נמוכה. לעומת זאת, במוצרי חלב, גבינות קשות בעיקר, אבל אפילו בגבינה כמו קוטג', שהיא גבינה כל כך פופולרית, רמת הנתרן היא מאוד גבוהה. אז יוצא שגם אם קיבלתי כמות סידן יפה ממוצרי חלב, חלקו בעצם הולך לעיבוד בשתן. אז אם אתה שואל האם החלב יכול להיות משקיע ספורט, אחרי כל מה שאמרנו על התכונות של החלב, איך אתה יכול לשאול אותי?